كرا به آحارو משטרת צמח, היושב בה, שולט על האזור. ב-27 באפריל בשעות הצהריים נטשו אותה הבריטים במפתיע. רפל ואני התקדמנו לבד עם שלושת תרמילי חומר הנפץ להניח אותם על יד הקיר. הקונצרטינה הייתה מפונה לחלוטין ושמנו שני תרמילים על האדמה ועוד תרמיל שלישי עליהם ואנחנו משחקים עם הפתיל עד שהצלחנו להדליק אותו. פוצץ! אני אז הייתי בדגניה בית ואני זוכר בתוך הרעם של הפיצוצים והעיריות פתאום שמעתי צעקה נוראה. הייתה צעקה של פרומקין, אבא של דן. הוא צעק אבל הילדים שלנו שם. ובאותו זמן נשמע פיצוץ, הרגשתי שנפגעתי בכמה חלק מקומות בגוף, בעיקר על כל הצד השמאלי שלי, הרגשתי דם ופגיעה יותר חזקה בכף הרגל. על ידי רפאל גם כן נפל על הארץ וצעק לי, נפצעתי. רפאל היה פצוע קשה והתלונן כל הזמן שהוא מרגיש שהוא הולך למות. בבוקר לקחו אותנו במסעית לבית חולים שוויצר בטבריה. רפאל הוכנס מיד לניתוח ונפטר בזמן הניתוח. 14 במאי 1948, בתל אביב, בשעה 16:00, מכריז בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. באותה שעה נעים צבאות 7 מדינות ערב לעבר הארץ. בעוד 8 שעות יפלשו למדינה שזה עתה נולדה. בדרך ראיתי הרבה חיילים שלנו נסוגים מהסורים, בפחד ובריצה, חלקם פצוע, מדדים, חלקם נוסעים אותם, נתמכים על ידי חבריהם, והתמונה הייתה קשה מאוד. כמה מאות מטרים בלבד מפרידים בין משטרת צמח לדגניה. בבוקרו של ה-18 במאי הופכים הכביש והחלקה שלידו לשדה קטל נוראי. מאלו שנקלעים לשם, רק מעטים בלבד ניצלים. אחד מהם הוא אהרון עמיאל מדגניה ב'. אני נשארתי לשכב זמן מה בתוך התעלה, שהרגשתי תנועה מסביב, שמעתי קולות דיבור בערבית, והבינותי שזה חיילים סורים שפשטו על פני השדה. הרגשתי תנועה מתקרבת אליי, והחלטתי לעשות את עצמי מת. המחשבות שעברו במוחי אז היו מחשבות נוראות, אני ידעתי מה נשאר בדגניה. הטנק הזה שאנחנו עומדים על ידו היה היחידי והראשון שפרץ את הגדר ונעמד מעבר לתעלה. ופה מתחיל הסיפור מי חיסל את הטנק הזה, כי חיסול הטנק בעצם זה היה חיסול ההתקפה. בתוך החורשה ליד ירדן מוקמו שני התותחים בקוטר 20 מילימטר שחולצו מצמח יומיים קודם לכן. הצוות היה חשוף על המסעית, לכן הייתי יורד עם המכונית אחורנית לכיוון המים, צוות היה יורד צרור שניים, חוזרים בחזרה למעלה, מתארגנים מחדש וככה חוזר חלילה מדי פעם. כל אחד מהצוות טוען שהוא פגע בטנק הסורי שהיה פה בכניסה לכיוון דגניה א'. אני הייתי כל הזמן בתוך המסעית, בתוך הקבינה. אני משער ואני שמח שאחד מהצוותים הוא שפגע. 147 איש ואישה נפלו בעמק הירדן בתש"ח. ביניהם אהרון עמיאל מדגניה ב'. גופתו זוהתה בוודאות והוא נקבב בקבר אחים. כך האמינו בדגניה ב', כך חשבה המשפחה. עלינו בארץ לא ידעו. עובדה היא שאותי קברו בקבר אחים. אבל כשמשמר הירדן נפלה וראו את זה וידעו שהם נלקחו לשבי, אז התחיל טיפול נמרץ של הצלב האדום.
בראשית מאי 1949, כשנה לאחר שנלקח מחלקת השדה של יד גניה א' אל השבי הסורי, מוחזר אהרון ארצה. כשעברנו את האוהל של ישראל ויצאנו, עמדו שני טורים של חיילים בשביל לקבל את פנינו. הייתה שם טורה, וצריך להבין שעד עוד איזה, עד אותו רגע, למרות שלמשל לי היה מספר אישי והייתי מגויס, מעולם לא היו לי מדים, מעולם לא היה לי תג, לא ידענו איך נראה חייל ישראלי, איזה מדים יש לו. האמת היא שלא ידענו אפילו את שמה של המדינה. ואז כשראיתי את החייל הראשון, ואני זוכר את פרצופו, פרצוף צעיר, בלונדיני, ג'ינג'י כזה, והתנפלתי על כתפיו, התחלתי לבכות. כשהגענו לדגניה בית, היה אחד או אחד וחצי בלילה, צלצלו בפעמונים, וכל החברים והילדים יצאו לקבל את פניי.